מה אתה אומר? רוצה דור רע? לא יודע. רגע, לא הסתכלתי על המאפ. אני נושא את זה נראה לך. כמה ירדו? ירדו בבנק 2. רגע, רגע, רגע. אני נשק מהיר. כנס, כנס, אל תפחד, אני איתך. לא, לא הצלחתי לברוח מפה, כוס. אני וואן שוט, נראה לי חבר שלו חזר מהגולה. וואו, סוף סוף לוד אאוט, אחי. וואו, יפה. אנשים, יש פה כמה. זה היה. הנה, פה לידי. הוא לא לבד, הוא לא לבד. נראה לי תבוא אליהם מלמטה, אתה יודע? שניהם בדאו, שניהם בדאו, כנס, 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 כנס! זה היה ריאל. אחד בדאו? שניים ב... אל תעשה כלום, אל תעשה כלום, אל תעשה כלום. לא עושה כלום. ועכשיו. זהו. אה, לא לידך, נו. תשע אנשים. אוו, הנה, ניסו לתת לי מאחורה. הוא לא מצליח, הוא פה ליד. אוי, לא שתיים. חכה לי מעלה ארמורים, חכה לי. אל תעשה כלום, אל תעשה כלום, אל תעשה כלום. איי, איך עוד הרבה, איי, חכה, חכה, אל תעשה, אל תעשה, אל תעשה, אל תעשה סלף. אני עושה סלף, אני עושה סלף. כפיים, בוא אליי. בוא תסיים לי את הסלף. בוא תסיים לי את הסלף. מלך. איפה אור? אתה פה קרוב? כן, פה. יופי. עדיין יש אחד פה ברחוק. איפה? מת? הנה פה מאחורי האבן. עדו עוד אחד. עוד אחד? הוא בא אלינו, הוא בא אלינו. חכה, חכה, תן לי לנו את הארמורים. תהיה איתי. לא למות. לא למות. איפה הוא? ממול. כן, אני מגן. הנה, הנה, בואו בואו איתי. הוא בסטן? כולם, אבל מה זה לכולם? לילה טוב, אחי. וואו, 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 וואו. מין, אחי. הריגות הכי קלות בארץ.